אוקיי, בוא נדבר על מיקס סיגנל. אז מיקס סיגנל בגדול, ממש ככה בשתי דקות, לפני שאני אראה את הסימולציה עצמה. מיקס סיגנל, אתם יודעים את המורכבות פה, בעצם יש לנו את הדיגיטל והאנלוג ביחד, יש לנו פה, מעניין אותנו הטיים דומיין, הפריקונסי דומיין ביחד. בהקשר שלנו היום, אנחנו נדבר על סימולציה של PLL. אוקיי, אז אני רוצה להראות פה דוגמה של איך אני לוקח רכיב מדף, PLL של Skyworks, ואני ממדל אותו ומקבל ממש ביצועים כמו בדאטה שיט, בצורה מאוד מהירה. אז יש פה דוגמה, אוקיי, של רכיב של Skyworks, זה PLL של Skyworks. בואו רגע נלחץ, נפתח פה את הדאטה שיט שלו. אוקיי, אז זה ה-PLL, רכיב מונוליטי שמתאים לתקשורת סלולרית. אוקיי, אתם רואים פה. נותנים פה את כל הנתונים שלו, אז זה אינטיג'ר N, תדר 0.35-6.2. אוקיי, יש לך פה את כל המבנה הפנימי שלו, אוקיי, עם הפילטר, עם ה-VCO, ויש פה בדייטה שיט את כל הפרמטרים של ה... שאנחנו מתכננים את ה-PLL. כן, יש פה את המתח ואת הזרם של ה... איפה זה? של הצ'ארג' פעם פה? אני לא... ספרי וולטג' הנה, אז יש פה את התחום תדרים, יש את ה-VCO, ה-Frequency Step, את ה-Charge Pump Current, אוקיי? יש לנו את ה... נו, את ה-K, איך נקרא? ה-Free Running... נו, הקבוע, ה-KVCO, הנה, זה חיפשתי. ה-KVCO של ה... כן, המקדם של ה-VCO. יש לנו פה את ה... את ה-Phase Noise של ה-VCO, נכון? יש לנו את הפילטר עצמו, את הפילטר של ה... איפה זה? זה מהסירקט זה. בדרך כלל נותנים לך גם איזשהו כזה רפרנס דיזיין, אז יש לכם פה את הסירקט עם הפילטר של החוג, אוקיי? כל הדברים האלה אנחנו צריכים להכניס אותם בשיקולים, בשביל לקבל באמת תוצאה בסוף סימולציה של time domain ופריקונסי דומיין אמינים, אנחנו צריכים להכניס אותם. אז זה דוגמה של כזה מודל מוכן כזה, שאפשר לקחת פה זה עם ה-PLL של Skyworks, אבל תכף תראו, אפשר להשתמש בזה לעבור הרבה PLLים אחרים, פשוט לשנות את הפרמטרים. אוקיי, אז אני אראה לכם איך זה נראה. אז אני מריץ למטלאב, אגב, מה שאמרתי לכם מקודם, אני יכול לשלוט מתוך מטלאב, אז הוא אומר לו פה, תפתח את המודל של ה-VCO, אוקיי? והנה, ככה זה נראה. לא, זה לא ה-VCO, סליחה, יש שם ה-VCO, ויש שם גם של כל ה-PLL. בעצם הוא בהתחלה, הוא פה ממדל רק את ה-VCO לבד, לראות את ההתנהגות, הוא מגדיר פה את ה-Phase Noise של ה... מתוך הטבלה, מתוך הדאטה שיט, אוקיי? הוא מגדיר פה את מה כתוב בדאטה שיט, והוא נותן לו פה את הפרמטרים של ה-K שלו, והוא מסמלץ פה, ואתה רואים ממש תוצאה, שהנה, למשל הטארגט, המקווקו הזה, זה מה שנתון בדאטה שיט, והסימולציה של המטלאב, ממש, אתם רואים, ממש דומה לזה, אוקיי? עכשיו, איך הוא עושה את זה? בואו נסתכל רגע על הסימולציה של ה... זה בעצם כל ה-PLL, אוקיי? אבל אני אצלול פנימה. אז בואו נסתכל פה. אז יש כאן, זה רכיבים מהכלים של ה-Mixed Signal, אוקיי? מה שזה עובד זה ככה. תראו, אם הייתם רוצים לסמלץ עכשיו PLL, את כל ה-PLL, בספייס, אוקיי? בסימולציה אנלוגית, מודל שלם של PLL, זה היה לוקח לכם כמה ימים כנראה. אוקיי? למדל את כל הרכיבים. מה שפה בעצם מטרוקס עשו, אמרו, אנחנו רוצים אפשרות לבדל מערכת שלמה, ש-PLL זה בעצם מערכת מיקס סיגנל שלמה, אוקיי? יש לנו לופ שלם, יש לנו כל הרכיבים האלה. אנחנו רוצים מידול שהוא קרוב כמה שאפשר לספייס, אבל גם מהיר בשביל לקבל תוצאות פה. אוקיי?
בעצם הטרייד-אוף הזה מוביל בעצם למידול הבהביורלי שקורה פה. מה הכוונה מידול בהביורלי? כל רכיב פה מוגדר על ידי מודלים אמפיריים כאלה, אוקיי? סטים של, של משוואות כאלה ובלוקים שהם אמפירית ראו שהם באמת הם נותנים את הנתונים הקרובים לכמו, לכמה שאפשר לסימולציית ספייס. אוקיי? רק שמירים את זה, עושים את זה בצורה ביותר מהירה, כי אין פה את הסולבר של הטרנזיינטים עצמו. אוקיי? אז למשל, אם אני מסתכל על, על VCO, אז יש לי פה ממש איזשהו מודל כזה בפנים של, של הזמנים ושל איך הוולטג' קונטרול משפיע על, על התדר מוצא. אוקיי? אז אז יש פה, פה ספציפית, זה איזושהי פונקציית MATLAB, ופה יש איזשהו בלוק שנותן את ה-Phase Noise, אוקיי? ויש פה את כל ה... זה בעצם כל, כל המודל הזה ש, שאמרתי, ואז לקחו בעצם את כל המודל הזה, ושמו את זה כבלוק של VCO בתוך הספרייה הזאת, אוקיי? ועכשיו, הבלוק הזה, אתם פשוט יכולים, עשו לו מאסק, אוקיי? והפרמטרים האלה של ה-KVCO, ושל תדר המוצא, ושל העוצמה של הסיגנל המוצא, אוקיי? ושל ה-Phase Noise עצמו, אתם יכולים להגדיר אותו כבר בתוך המאסק, אוקיי? הסיבה שהכל פה אפור, זה בגלל שתכף אני אראה לכם, יש מאסק לכל ה-PLL, אוקיי? אבל רכיב רכיב, אם אני עובר, אז זה למשל ה-Loop Filter, אוקיי? ה-Loop Filter פה, זה המאסק שלו, אבל אני צולל פנימה, אוקיי? אז פה הוא לא מגודל בצורה של סירקט, כמו ב... כמו בספייס, אנחנו רוצים משהו שירוץ יותר מהר, אז יש פה, שוב, זה כל מיני מודלים, משוואות, סטים של משוואות, שעבור טופולוגיית פילטר מסוימת, המשוואות האלה הן מוזנות בתוך המודל הזה. אוקיי? אז למשל, הדבר הזה אני אפילו לא זוכר מה זה עושה. אוקיי, זה פילטר, זה אקסטרפולס, אוקיי, זה בעצם... אוקיי, זה S-function, אי אפשר לראות את ה, בעצם את, ה, את הדבר הזה, כי זה לא רץ, ב, זה לא רץ ב, במטלה. בדרך כלל שאתם רואים S-function, זה אומר שהדבר הזה הוא רץ באיזשהו C מקומפל, אוקיי? אפשר גם להשתמש, אגב, בדבר הזה S-function, משמשים בזה אם אנחנו לא רוצים להראות את ה-IP שלנו, אוקיי? אם יש לנו איזשהו קוד מטלה שאנחנו רוצים לתת לאיזשהו לקוח, או למישהו שצריך מאיתנו את הסימולציה הזאת, ואנחנו לא רוצים לחשוף את הקוד שלנו, אפשר להגדיר אותו כ-S-function כזה. אבל פה הסיבה היא לא זה, כי אין, אין בעצם פה משהו ש, שרוצים אולי להסתיר, אלא איזשהו משהו שרץ בקוד C מקומפל, כי זה רץ יותר מהר מאשר בקוד MATLAB. אוקיי, אז בעצם אותו דבר, לקחו פה למשל לופ פילטר, ועשו לו את המודלים האלה, המודלים הבהביורליים האלה, שעבור, במאסק אנחנו יכולים להגדיר לו ממש את הרכיבים, אוקיי? ויחד עם רעש, גם רעש טרמי של, של הנגדים, אתם תראו את זה תכף, ועבור אותו טופולוגיה של הפילטר, יש כבר את הסט המשוואות האלה שפותרת אותו, עבור אותם ערכי פילטר, אוקיי? כל המשוואות זרמים פה וכו', מוגדרים פה בתוך המודל הזה. אותו דבר ה-charge pump, אותו דבר ברך לי השם, המשווה, לא זוכר איך קוראים לזה. פה זה לא פרקשן, פה זה פריסקלר אינטג'ר, אבל יש פה גם, יכול להיות גם פריסקלר של פרקשנל. אוקיי? אז עכשיו כל הדבר הזה, הכניסו אותו כבלוק אחד לתוך אינטג'ר NPLL, אוקיי? יש לכם ספרייה שלמה של כאלה, יש לכם, אם אני אכנס פה למיקס סיגנל, בלוק סט, אז יש פה, אתם רואים, יש פה מודלים של ארכיטקטורות של, של דוגמים. אוקיי, אז יש פה פלאש ADC וסאר ADC, יש פה את הבלוקים בפנים, אוקיי, של, של דוגם כזה, למשל קלוק סורס, יש פה טסט בנצ'ים, אוקיי, רוצים לשתוק AC measurement, DC, בסדר, ג'יטר. אותו דבר, יש לכם דאקים, וזה יש לכם גם PLL. אוקיי, אז את, ה, את הדוגמה הזאת, את האינטג'ר, הנה הוא פה. אוקיי? אז יש פה גם סיגמה דלטה, אוקיי? יש פה את הארבע טופולוגיות האלה. בסדר? ויש פה את הבילדינג בוס שראית פה מקודם. אז יש את, את הפריסקלר הזה, יש פה את הפרקשנל, אוקיי?
אז יש פה את כל הבלוקים האלה שאתם ראיתם שם בפנים, זה כבר קיים בתוך, בתוך הספריות, כמובן אתם יכולים להיכנס ולעשות פה קוסטומיזציה לשנות, כן? אז אני מסתכל כך עכשיו ל-PLL, בעצם אני לוקח עכשיו את כל הנתונים מה-Data Sheet ומזין אותם לתוך המודל הזה. אז יש לי פה את ה-PFD, אני לא זוכר בדיוק מה זה, של של הקומפרטור הזה בכניסה. ברח לי השם של הרכיב הזה, מישהו זוכר? טוב, לא משנה. אז יש לי פה את ה-charge pump. אוקיי, אז מה שחשוב לי ב-charge pump זה המתח והזרם. אני יכול להכניס פה כל מיני impairments, פלוקטואציות שיש לי בזרם ובמתח, אוקיי, לראות פה כל מיני תופעות של הפרעות, אוקיי? זה דבר גם בזמן, אוקיי? זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד פרמטרים של שליטה פה, במודל הזה, אוקיי? יש את ה-VCO, אז פה עם ה-K ותדר המוצא, אוקיי? ופה מוגדר לי ה-phase noise, גם פה אני יכול להגדיר למשל כמה פרמטרים אולי, של, של סליחה, כמה תצורות של phase noise, אוקיי? הפרס קלר, אוקיי? ה-P וה-N, אתם מכירים את זה? הלופ פילטר, אני יכול לבחור פה, third order passive, second order, אוקיי? כל הטופולוגיות האלה, ואני יכול להגדיר עבור כל אחד מהם את, ה- את, ה- את, ה- את הערכים של הפילטר עצמו, של הרכיבים של הפילטר. אוקיי? להוסיף פה גם אימפרמנט של הרעש, טמפרטורת הרעש של, של הפילטר, לראות איך זה משפיע. אוקיי, ו... בסדר, אז לראות את ה... וזה, ופה זה בעצם הפרוב, לראות, דברים שאנחנו רוצים להוציא החוצה, כאילו, מה, מהזה, למשל, אנחנו רוצים לראות את ה-PFD, את הפולסים שנכנסים פה בכניסה, בקומפרטור הזה, אז אני יכול גם להוציא את זה. אוקיי, מה אני בעצם רוצה לראות? Open loop, close loop, כל הדברים שאני רוצה להגדיר אותם בסימולציה. ועכשיו יש לי פה test bench, אוקיי, כמו ראיתם שם מקודם, יש לי את זה בתוך הרכיבים בזה. אני בעצם מגדיר פה את, את הסטימולוס שלי, אוקיי, את הסטאפ, כל הדברים שאני רוצה לבדוק אותם, והדבר הזה ממש מודד, אני, אוקיי, הסימולציה הזאת של להריץ את כל ה-PLL הזה עם הזמני נעילה והכל, זה סימולציה של משהו כמו 20 דקות. אוקיי, אז אני הרצתי את זה מקודם, לפני השיחה, ו... איפה זה היה? כן, זה אני חושב בעצם. אז בעצם יש לי פה את התוצאות של, של מה, ש, מה שיוצא מפה, מתוך, ה, מתוך הסימולציה הזאת, ו, ופה יש לי את, ה, את, ה, את התוצאות עצמן. אוקיי, אז זה של ה-PLL, וזה פה של ה-open loop וה-close loop, שהגדרתי מקודם, אז אני רואה פה את ה-phase margin, gain margin, זה בעצם הכל תוצאות של המטלה, ובאים ומשווים את זה לתוצאות של ה... שעל הדאטה שיט, אוקיי? ורואים באמת, הנה, זה של ה-PLL, זה כולו. עד עכשיו זה היה בעצם ה-VCO, כל הדברים האלה, בדקו פה בנפרט ה-VCO, ועכשיו זה של כל ה-PLL, ומשווים לעומת הטארגט, לעומת מה שמופיע בעצם בדאטה שיט, רואים את הסימולציית time domain ו-frequency domain של ה-simulink, לעומת התוצאות של, של הדאטה שיט. אוקיי? ויש פה דיוק מאוד מאוד גבוה, שאתם יכולים לראות. עכשיו, פה, שוב, זה לא סימולציה של, בוא נגיד ככה, אני לא הייתי לוקח עכשיו את ה-PLL הזה, ושותל אותו בתוך סימולציה מערכתית, כי זה לבד לוקח 20 דקות. אבל אם אתם עכשיו רוצים לסמלץ עכשיו, יש לכם איזושהי מערכת שעושה frequency hopping, ואתם רוצים לראות זמני נעילה, ולבחון את זה בצורה של באמת מתדר מסוים לתדר אחר, אתם יכולים לעשות את זה במטלאב, אתם כותבים את הסקריפט במטלאב, שמריץ את המודל הזה, עושה פאוז, משנה את התדר של המוצא, כן, משנה את כל מה שצריך שם בפרמטרים, ומריץ שוב, עם טיק וטוק, אתם יכולים לראות את ה... סליחה, בי הטיק וטוק בעצם, התוצאות מתקבלות פה, ממש בטסט בנץ' עצמו. אוקיי, אתם רואים את הפריקונסי ואת הלוק טיים, אתם מגדירים גם את הדלטה, את הדלטה של האירור שאתם מוכנים, כן, מגדירים הרי את הלוק טיים, אופסט תדר מסוים שאליו הוא מתכנס. אתם יכולים גם את זה להגדיר, ולראות ממש בצורה מאוד מדויקת את ה, גם את הזמני נעילה, גם את ה, את ה, כמובן את הפייז נויז של כל החוג, אוקיי, לראות איך הוא מושפע מכל מיני... טופולוגיות של, של המסנן אולי שאתם משחקים איתו, או אולי אתם רוצים לראות אותו ב-low power, אתם מורידים את המתח של ה, או את הזרם של ה-charge pump, רוצים לראות איך זה משפיע. המודלים האלה הם מאוד מאוד מדויקים,
ואתם לא צריכים להריץ אותם, אם מנסים להריץ את אותם מודלים בספייס, ממש לקבל דיוק מקסימלי, זה לא היה לוקח 20 דקות, כנראה היה לוקח 20 שעות, או לא יודע, אולי יותר. אז זה בעצם טרייד-אוף שהוא מאוד טוב עבור סימולציות כאלה של מיקס סיגנל, וגם הדיוק הוא די גבוה, כמו שאתם רואים.